טוב, ברוך השם, שבח לשם בורא עולם, אנחנו מתחילים את התניא מחדש, פרק א', מי שיש לו תניא לפניו שיפתח. אנחנו קודם נקריא את הפרק, אחר כך בעזרת השם נתחיל להסביר. פרק א', ליקוטי אמרים, ספר של בינונים, מי זה הבינונים? זה אנחנו. פרק א', תניא, בסוף פרק גימל דנידה, משביעים אותו, תהיה צדיק ואל תהי רשע, ואפילו כל העולם כולו אומרים לך, צדיק אתה, אהיה בעיניך כרשע, צריך להבין, דעת נן, אבות פרק ב', ואל תהי רשע בפני עצמך, וגם אם יהיה בעיניו כרשע, ירא לבבו ויהיה עצב, ולא יוכל לעבוד השם בשמחה ובטוב לבב, ואם לא ירא לבבו כלל מזה, יכול לבוא לידי קלות חס ושלום. העניין כי הנה מצינו בגמרא חמש חלוקות, צדיק וטוב לו, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, רשע ורע לו, ובינוני. ופרשו בגמרא צדיק וטוב לו וצדיק גמור, צדיק ורע לו, צדיק שאינו גמור. ברע מאמנה פרשת משפטים פירש צדיק ורע לו, שרע שבו כפוף לטוב חולה. בגמרא סוף פרק ת' דברכות צדיקים, יצר טוב שופטן חולה, רשעים, יצר רע שופטן. בינונים זה בזה שופטן חולה, אמר רבא כגון אנא בינוני, אמר לו אביי לא שווה כמר חיה לכל בריאה, חולה להבין כל זה בער היטב וגם להבין מה שאמר איוב, בבא בתרא פרק א', ריבונו של עולם, בראת הצדיקים, בראת הרשעים כולה, ועד צדיק ורשע לא כאמר, וגם להבין מהות מדרגת הבינוני שבוודאי אינו מחצה זכויות ומחצה עוונות, שאם כן איך תאר אבא בעצמו לומר שהוא בינוני, ונודע דלא פסיק פומה מגירסת שאפילו מלאך המוות לא היה יכול לשלוט בו, ואיך היה יכול לטעות במחצה עוונות חס ושלום, ועוד שהרי בשעה שעושה עוונות נקרא רשע גמור, ואחר כך עושה תשובה נקרא צדיק גמור. אפילו עובר על איסור קל שדברי סופרים, מקרי רשע, כדאית בפרק בית דיבמות ופרק כמה דנידה, אפילו מי שיש בידו למחות ולא מיכה נקרא רשע, פרק וב דשבועות, כל שכן קל וחומר במבטל איזה מצוות עשה, אפשר לו לקיימך. כמו כל שאפשר לו לעסוק בתורה ואינו עוסק, שלב נאמר, שלב דרשו רזל, כי דבר השם בזה, בגומר, יחרד תחרד בגומר, פשיקתא דמקרי רשע תפי מעובר איסור דרבנן, ואם כן, על כן הבינוני אין בו אפילו אבון ביטול תורה, משום אחי תארה בה בעצמו לומר שהוא בינוני. כן, מה שכתוב בזוהר חבל לגימל, דף ריש למד א', כל שממועטים עוונותיו וכולי, שאלת רב עם נון על אליהו, אבל לפי תשובת אליהו שם, הפירוש צדיק ורע לו הוא, כמו שכתוב ברע מאמנה פרשת משפטים דלאל, ושבעים פנים לתורה. ועד אמרי באלמא דמחצה על מחצה מקרי בינוני, ורוב זכויות מקרי צדיק, הוא שם המושאל לעניין שכר ועונש. לפי שנידון אחר הוא בו, מקרי צדיק בדינו, מאחר שזוכה בדין. אבל לעניין אמיתת שם התואר והמעלה של מעלת ומדרגות חלוקות צדיקים בינוני אמרו רזל צדיקים יצר טוב שופטן שנאמר ולבי חלל בקרבי שאין לו יצר הרע כי הרגו בתענית אבל כל מי שלא הגיע למדרגה זו אף שזכויותיו מרובים על עוונותיו אינו במעלת ומדרגת צדיק כלל לכן אמרו רזל במדרש ראה הקדוש ברוך הוא בצדיקים שהם מועטים עמד ושתלן בכל דור ודור חולה, כמו שכתוב בצדיק, סוד עולם. ביור העניין, על פי מה שכתב הרבי חיים ביטל זל בשער הקדושה בעץ חיים שער נון, פרק ב' אל כל איש ישראל, אחד צדיק ואחד רשע, יש שתי נשמות, דכתיב ונשמות אני עשיתי, שאין שתי נפשות, נפש אחד מצד הקליפה וסיטרה אחרה, והיא המתלבשת בדם האדם להחיות הגוף, כדכתיב כי נפש הבשר בדם היא.
וממנה באות כל המידות רעות מארבע יסודות רעים שבה. דהיינו, כעס וגאווה מיסוד האש שנקבע למעלה, ותאוות התענוגים מיסוד המים, כי המים מצמיחים כל מיני תענוג, והוללות וליצנות והתפארות ודברים בטלים מיסוד הרוח, ועצלות ועצבות מיסוד האפר, וגם מידות טובות שבטבע כל ישראל בתולדותם, כמו רחמנות וגמילות חסדים, באות ממנה כי בישראל נפש זו דקליפה היא מקליפת נוגה, שיש בה גם טוב, והיא מיסוד עץ הדעת טוב ורע. מה שאין כנפשות אומות עובדי גילולין הן משאר קליפות טמאות, שאין בהם טוב כלל, כמו שכתוב בעץ חיים שער ממתת פרק ג' וכל טיבו דעבדין האומות עובדי גילולים לגרמי ועבדין. כדאית בגמרה על פסוק וחסד לאומים חטאת, שכל צדקה וחסד שאומות עובדי גילולים עושים אינן אלא להתייער חולה. טוב, פרק א' בתניה, רובו, פחות הדף הראשון וקצת מהדף השני, זה שאלות. הוא פותח במלא שאלות, עוד מעט נעבור עליהם אחת אחת. ואיפה הוא עונה עליהם? איפה התשובה על השאלות שלו? איפה התשובה על כל השאלות שמופיעות בפרק א'? כל הספר, יפה מאוד, כל הספר. זאת אומרת, למה אני הקדמתי את זה? כי אם אנחנו עכשיו ניקח כל שאלה שהוא שואל ונתחיל לענות עליה, אז צריך ללמוד פרק או שתיים או שלוש או ארבע או חמש, כדי שיהיה תשובה. אז לכן, לא לשאול עכשיו את השאלות, אני קצת יענה, כדי שלא להשאיר אותנו באוויר, אבל כל התשובות על כל השאלות בפרק א', זה כל ספר התניא, ליקוטי אמרים. אז לכן, כל שאלה יופיע פרק או שתיים או יותר על ה... התשובה על מה שהופיע בפרק א'. עכשיו, בעל התניא אומר בהקדמה, שאלתם אותי על ההקדמה. הקדמה זה כל אחד ילמד כשהוא לומד את עוד מעט ביות את כיסלב, מתחילים את התניא מחדש, אז כל אחד ילמד את ההקדמה לעצמו. אבל הדמור הזה כן כותב בצורה הכי ברורה, שכל שאלה שיש למישהו בעבודת השם, יש עליה תשובה איפה? כל שאלה בעבודת השם, יש עליה תשובה איפה? בתניה קדישה, יפה. אז מה יוצא פה? כל אלה שעזבו, שקוראים לעצמם חוזרים בשאלה, איזה ספר הם לא קראו? לא קראו את התניא. כי אם היו קוראים את התניא בהבנה, אז אין שאלות. הם בעלי שאלה, הם קוראים לעצמם עכשיו בעלי שאלה. כמו על משקל בעל תשובה שמישהו חוזר בתשובה, אז על המשקל הזה הוא בעל שאלה, יש לו שאלות, אז מה בעל התניא אומר? שכל שאלה שיש לך בעבודת השם, יש עליה תשובה בספר התניא. עכשיו, איך ללמוד ספר התניא? כמובן בשיעור מסודר שמישהו כבר למד את ספר התניא כמה וכמה פעמים, אז הוא נותן את השיעור בסייעתא דשמיא. אבל מי שקצת לומד לבד, וחשוב ללמוד לבד, אז הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק קדוש לברכה, הוא אמר איך ללמוד את התניא, לקחת את ספר התניא ולקרוא אותו, שנייה אני אתן לך לשאול, ולקרוא אותו מהתחלה עד הסוף, כן הבנת, לא הבנת, לא חשוב. לקרוא את ספר התניא מהתחלה עד הסוף, זה מה שאנחנו עושים במשך שנה, כן, עם החלוקה של התניא. ואחרי זה, אחרי שעשית כל ספר התניא, אז להתחיל ללמוד אותו בהבנה.
אז הנה אנחנו לומדים את כל הספר התניא בי"ט כסלו, מתחילים כולם ביחד את המחזור החדש של ספר התניא, ואז במשך שנה מי"ט כסלו עד י"ח כסלו שנה הבאה גומרים את כל התניא קדישא. זה באופן של ללמוד אותו, אבל בגרסה, בלי הבנה. עכשיו אנחנו היום מתחילים כל יום רביעי, וכל יום רביעי ללמוד את זה בהבנה. כן, בבקשה, מה רציתם לשאול? בת שבע, מה רציתם לשאול? אני מעדיף שאלות, אם את יכולה תכתבי בבקשה. בסדר, אז תכתבי, וכשזה יופיע אני אענה לך, תכתבי. או, למה רבא קרא לעצמו בינוני? כי הבינוני לא, את כבר שואלת, אבל זה פרק שלם שיש פה, אבל אני אענה לכם כבר עכשיו, כי הבינוני, למה רבא קרא לעצמו בינוני כשהוא היה צדיק יסוד עולם? הוא היה צדיק, מלאך המוות לא יכל לשלוט בו. ובינוני מלאך המוות כן שולט. אז איך הוא טעה בעצמו ואמר שהוא, הנה אדמור הזקן כותב טעה בעצמו. איך הוא טעה בעצמו? כי הבינוני לא פסיק פומה מגירסה, והיות והוא לא פסיק פומה מגירסה, אז הוא חשב שהיות ולא פסיק פומה מגירסה, אז הוא בינוני, אבל אנחנו נראה באורך יותר, זה לענות לך תשובה על הרגע הזה, מה שכתוב פרק א', אבל באורך יותר זה יופיע בהמשך, למה רבא טעה בעצמו, עם הסבר יותר עמוק של מה שהסברתי הרגע. אז זה רק כדי לא להשאיר אתכם בלי שום טעם. בסדר. אז עכשיו, המילה הראשונה, תניא. למה אדמור הזקן קרא... מה בא לתשובה? מה אמרתי? אמרתי שיש בעלי שאלה. מה זה בעלי שאלה? קוראים לעצמם בעלי שאלה. מי זה הבעלי שאלה האלה? כאלה שנולדו במשפחה חרדית או דתית, ועזבו את התורה. בת שבע, אנחנו הסברנו את העניין הזה, אנחנו מעדיפים שלא. אז הוא גדל במשפחה חרדית, והוא עוזב. למה הוא עוזב? מה זאת אומרת אין בעלי תשובה? מה אתם? אתם לא בעלי תשובה. ודאי שאתם בעלי תשובה. אנחנו פעם היינו מחללים שבת. אסור להזכיר את העבירות. פעם לא היינו שומרים תורה ומצוות. נו, אז אם מישהו פעם לא שמר שבת, ועכשיו שומר שבת, איך קוראים לזה? בעל תשובה. אם מישהו פעם לא הניח תפילין, ועכשיו הוא מניח תפילין, איך קוראים לזה? בעל תשובה. אם מישהו פעם לא התפלל, עכשיו הוא כן מתפלל, איך קוראים לזה? בעל תשובה. אני לא יודע על מה הוא מדבר, אני מכיר אלפי בעלי תשובה. אני לא יודע על מה הוא מדבר. לא יודע על מה הוא מדבר. מה זה? עשרות אלפי בעלי תשובה. והרבי אומר, והרבא אומר שאפילו ערעור תשובה כבר צדיק. אני לא יודע על מה מדובר. מה, אני, רוב הציבור שאני מכיר, רוב הציבור
רוב הציבור שאני מכיר זה בעלי תשובה. קחי פה, כל, הנה, קחי פה מה-17 חבר'ה שיש לנו פה. חוץ מאולי אחד או שניים שנולדו, חוץ מאחד, לכולם, חוץ מאחד או שניים שנולדו דתיים, כולם פה לא שמרו פעם תורה ומצוות. יש פה אולי שניים, שלושה שנולדו למשפחה דתית. בסדר, חוזר בתשובה. תראי, אם העניין הוא הדיוק, חוזר בתשובה או בעל תשובה, בעל תשובה זה מישהו שכבר לא חוטא, אם זה הכוונה, אז בסדר, כאלה אין הרבה. אבל אם ה... אבל אם זה, זה, אבל מה, מה זה משנה חוזר בתשובה או בעל תשובה לדקדק במינוח? זה שהוא עדיין הוא לא הבעל על התשובה, אם הכוונה שלכם שהוא עדיין לא הבעל על התשובה, אז גם אני עדיין לא הבעל על התשובה. אני גם לא עדיין הבעל תשובה, אם זה מה שאתם רוצים להגיד. אבל אם זה חוזר בתשובה, אז בסדר. הרבי אמר שאפילו ערעור תשובה, זה נקרא, באותו רגע נקרא צדיק. וזה גם יהיה מה שכתוב פה, בפרק א' זה יהיה כתוב פה. נו, אז אם חזר בתשובה, אז חזר בתשובה. פעם לא שמרת שבת, והיום את שומרת שבת, אז מה זה? אין דבר כזה, אז לא יודע, אני לא יודע איזה ספרים הוא קורא. לא, גם לא מדבר על אף אחד. אני, זה ודאי שחוזר בתשובה. זה ודאי שחוזר בתשובה. מה הוא רצה להגיד לך? מה הוא רצה להגיד לך? שאת לא חוזרת בתשובה, אז מה את? מה הוא אמר? ולאיזה, בסדר, את לא שייכת למדרגה הזאת, ולאיזה מדרגה את כן שייכת? בסדר, זה קל להגיד דברים שבאופן כללי, אתה לא שייך למדרגה הזאת, אבל לאן אתה כן שייך? חוץ מזה, מי יודע את הלב של היהוד? טוב, זה גם נכון להגיד, אבל בכללות, בכללות. בכללות, מה, הוא רב גדול בחבד? בסדר, אז אם הוא רב גדול, שיהיה לו לבריאות. בוא נראה. לפני שמישהו חזר בתשובה, מה הוא היה עושה הרוב עבירות ומצוות בקושי? ומה ש היום מיליונים של מצוות עשיתם כבר. אתם יודעים שאיזה מישהו שלא היה דתי, הוא היה איזה שר באיזה ממשלה בדרום אמריקה, הרבי כתב לו שחור על גבי לבן, אתה כבר עשית מיליון מצוות, והוא לא היה כל כך דתי. אז כמה מצוות אתם עשיתם? ולפני זה מה עשיתם? אז זה חוזר בתשובה או לא חוזר בתשובה? אני לא יודע על מה הוא מדבר, באמת שלא יודע. כל הספרים שאני ראיתי, כולם פה נקראים חוזרים בתשובה, ואפילו בעלי תשובה, נקראים בעלי תשובה, כי קודם לא שמרנו שבת ועכשיו שומרים, אז זה נקרא בעל תשובה. לא הגענו למצב של, איך זה הלשון של הצמח צדק, שנייה אחת אני זוכר, לא הגענו למצב שהצמח צדק אומר, לא צריך להגיד לי. בעל תשובה זה מי ש... אמרת לכם את זה באחד השיעורים האחרונים, פתאום פרח לי המשפט.
בעל תשובה זה מי שמתגבר על הרצון לעשות רע. טוב. אז האדמו"ר הזקן שם לנו פה המון שאלות, ואתם הוספתם לנו עוד פי 10 שאלות עכשיו. יפה. טוב. באיזה מילה מתחיל ספר התניא? תניא. תניא. מה זה תניא? לפי פנימיות התורה, תניא זה שם של קליפה. כן, אם הופכים את האותיות, זה נכון. אם הופכים את האותיות, זה איתן. אבל לפני שהופכים את האותיות, זה ממש תניא בכיוון הפוך, זה איתן. א' י' נ' ת'. לא, סליחה, ת' והנ' התחלפו. א' י' ת' נ'. אז תניא זה שם של קליפה שמונעת מהתלמידי חכמים ללמוד פנימיות התורה. יש קליפה כזאת שמונעת מהתלמידי חכמים ללמוד פנימיות התורה. לכן, על מנת להתגבר על הקליפה הזאת, אז אדמו"ר הזקן כתב את התניא. וכמו שכתבתם נכון, שזה אותיות איתן, איתן שבנשמה. מי זה איתן שבנשמה? זה היחידה. כמו נחל איתן, נחל שנותן מים כל הזמן, מה שאין כן נחל אכזב, רק בחורף, אם ירד גשם, יש בו מים, אבל אם לא, אז אין בו מים. כן, נכון, נכון. אז לכן, לגבי התניא, אספר לכם סיפור. לפני 30 שנה, לימדתי ילדים תניא, ילדים. ואז ילד אחד אמר לי ככה, ואז ילד אחד אמר לי ככה, רציתי לעשות עבירה, הוא היה בכיתה ג' אז, רציתי לעשות עבירה, וחשבתי שחס ושלום ישרפו אותי בגיהנום, אז הוא עשה את העבירה או לא עשה את העבירה? מה אתם אומרים? הוא כן עשה את העבירה. למה הוא עשה את העבירה? כי הוא לא ראה את הגיהנום אף פעם, והוא לא יודע מה זה גיהנום, מה זה. אבל, כשהוא למד תניא איתנו, ילד בכיתה ג' בן 8 או 9, הוא למד באחד הפרקים שכתוב, שאדם עושה עבירה, שיהודי עושה עבירה, חס שלום, אז באותו רגע הוא לא ביהדותו, והוא נפרד מהקדוש ברוך הוא. ואז הוא סיפר לי שהוא רצה לעשות את העבירה, והוא חשב מה שלמדנו בתניא, עשה התבוננות, ילד בן 9, עשה התבוננות, 8, ילד בן 8, עשה התבוננות שעכשיו הוא לא יהיה ביהדותו, והוא נפרד מהקדוש ברוך הוא. אז הוא עשה את העבירה או לא עשה את העבירה? אחרי ההתבוננות, הוא עשה את העבירה או לא עשה את העבירה? הוא לא עשה את העבירה. הוא לא עשה. אז תראו, לחשוב שישרפו בגיהנום חס ושלום או לא על אף יהודי, זה לא יפחיד אותו. אבל עובדה שהוא הבין. עובדה שהוא הבין. ולחשוב שהוא משהו למד בשיעור התניא, שהוא
לא ביהדותו, כי הוא נפרד מהשם יתברך באותו רגע, תניה קדישה, והוא נפרד מהשם והוא לא ביהדותו, זה גרם לו לא לעשות עבירה, ילד בשמונה. הפוך, הוא לא פחד והבין, בדיוק ההפך, הוא התבונן והבין. אז פעם בא אלינו איזה רב לבריתות, הוא אמר, דיברנו על התניה, זה אומר, אני לא לומד תניה, כי אני לא מבין מה שכתוב שם. סיפרתי לו את הסיפור הזה עם הילד בכיתה ג' והוא רב חשוב, אולי ראש ישיבה. עכשיו, אספר לכם עוד סיפור, שתבינו כמה חשוב התניה, ללמוד תניה. סיפרתי לכם את הסיפור הזה, אבל לא כולם היו. אחרי חצות. בטח יש מלא ספרי תניה עם פירוש. יש שיעורים בספר התניה. שיעורים בספר התניה, זה הרבי הגיע את זה. את הפירוש, זה הרב ויינברגר. זה, שנתן את השיעור, ספר התניה ברדיו. הוא נתן שיעור ספר התניה ברדיו. בסדר, אז אני ממשיך את דברייך. אני ממשיך את דברייך. והרבי הגיע את כל השיעורים, ואפילו היה שומע את השיעורים. כן. הסיפור על מה העוצמה של התניה. לא להגיד לפני חצות תהילים. חצות זה ב-11:23. אז לא יודע, תשאלו רב פוסק, אתם שואלים אותי שאלות של רב פוסק, תשאלו רב פוסק. תשאלו רב פוסק. אז ככה. כן. אדמור הזקן באו לעצור אותו. ואתם יודעים טוב מאוד, כבר דיברנו מזה בשיעורים, שאין דבר כזה לעצור צדיק, או להביא אותו למאסר אם הוא לא רוצה. גם רבותינו נשיאנו אמרו את זה בצורה הכי פשוטה. אין דבר כזה שצדיק יעצרו אותו בלי שהוא מסכים. עכשיו, כשבאו לעצור את האדמור הזקן, אז הוא התייעץ עם מי? עם חסיד. חסיד הזה קראו לו רבי שמואל מונקס. רבי שמואל מונקס הוא היה גאון עולם, הוא היה חסיד אדיר, גדול מאוד, אבל הוא גם היה ליצן קצת, הוא היה מצחיק את האדמור הזה, כן. אתן לכם סיפור מצחיק קודם, ואחר כך את הסיפור שרצינו להגיד. אז פעם אחת היה התוועדות בליל שישי, יום חמישי כל הלילה, התוועדו, שמואל מונקס התוועד עם החסידים, ונגמר הפברייסן, נגמר האוכל, נגמר המשקה, אז רבי שמואל מונקס נכנס למטבח, למטבח של מי? של הרבנית, של האדמור הזקן. והיה שם סיר גדול, ענק של קוגל, עבור האדמור הזקן ועבור החסידים, מאות חסידים שהיו שם בשבת, כל הסיר הזה היה עבורם. בקיצור, רבי שמואל מונקס לא חשב פעמיים, לקח את הסיר, חילק את זה לחסידים בהתוועדות. והרבנית, אשתו של האדמור הזקן, מגיעה בבוקר, שרה לה, נכנסת למטבח, פתאום רואה את הסיר של הקוגל, מה זה נקי? לא רק שלא השאירו פירור, אלא הדפנות, מרוב שהם חיסלו את הכל, הדפנות היו ממש נקיות כמו ראי. זאת אומרת, יחקת להסתרק על הדפנות של הסיר מבפנים. מיד היא חשדה מי עשה את הדבר הזה, אז היא הלכה ביררה אצל החסידים, וכן, רב שמואל, כמו שהיא חשבה, רב שמואל מונקס. אז היא קראה לדין תורה, לפני האדמור הזקן לרב שמואל מונקס, והאדמור הזקן שאל מי התובע, אז היא אמרה, אני, מה התביעה שלך? היא אומרת שרב שמואל מונקס לקח את הקוגל של שבת, ועכשיו אין אוכל לשבת, לחסידים. והאדמור הזקן שאל את רב שמואל מונקס, ומה התלונות שלך?
אז האדמור הזה, אז רב שמואל מונקס אמר, אין לי שום תלונות, היה קוגל נפלא, טעים מאוד מאוד מאוד. אז אותו רב שמואל מונקס, אותו רב שמואל מונקס, האדמור הזגן קרא לו, ושאל אותו, ללכת לבית סוהר או לא? תארו לכם, בואו רק שתבינו את הסיטואציה, תארו לכם שהרבא קורא לכם, לך, לך ולך, הרבא קורא לך או לך, הרבא, הרבא שלנו, ושואל אותך אם הוא צריך ללכת לבית סוהר או לא, ולפי מה שתענה הוא יעשה, אם תגיד לו ללכת לבית סוהר הוא ילך, או את, ואם תגיד לו לא ללכת הוא לא ילך. אתם מציירים את הציור הזה? איזה מעמד זה? שאתה תגיד לרבא אם הוא ילך לבית סוהר או לא? נכון. אז תראו מה רב שמואל מונקס ענה לאדמור הזקן, ורב שמואל מונקס ידע טוב מאוד מי זה אדמור הזקן, נשמה חדשה, שלא הייתה מעולם בעולם הזה, ומה זה נשמה חדשה? זה נשמה שלא הייתה בחץ עץ הדעת, אדמור הזקן לא היה בחץ עץ הדעת. אלה נשמות ששייכות על הרבי, אני לא יודע. לא יודע. אלא אם כן מישהו כמו הרב גינזבורג וכולי יגיד לנו את זה. אז נשמה שלא הייתה בחצי צדת. אתם יודעים מה שזה? אז מה רב שמואל מונקס ענה לאדמור הזקן? רב שמואל מונקס ענה לאדמור הזקן ככה. תקשיבו טוב, הוא ענה לו ככה. אני לא יודע, אולי שליה או מישהו יסבירו לך איך את עושה. אתם צריכות ללחוץ על הצ'אט, כתוב לכם צ'אט, יש שם 99 שאלות בצ'אט. כן. אז רב שמואל מונקס אמנה לאדמור הזקן ככה, אמר לו ככה. הוא אמר לו, אם תראה באמיתי, תשמעו מה שהוא אומר לו. אם תראה באמיתי, אז אין לך מה לפחד מהבית סוהר. ואם אתה לא רבי אמיתי, אז תלך לבית סוהר ומגיע לך. הוא אמר לאדמור הזקן ככה, אם אתה לא רבי אמיתי, תלך לבית סוהר ומגיע לך. למה? כי אתה כתבת את הספר תניה קדישה. אתה כתבת את התניה קדישה. ובתניה קדיש, מי שלמד תניה קדישה, לא יכול לעשות עבירה וליהנות ממנה. מי שלא למד תניה עושה עבירה, יכול ליהנות מהעבירה. אבל הוא אמר לו את זה בלשון הזאת, הוא אמר לו, אתה, על האדמור הזה, כן, אתה הוצאת את הגשמק, את התענוג מהעבירה ממי שלמד תניה. אם מישהו עושה עבירה, הוא לא יכול ליהנות ממנה, כי הוא זוכר בתניה, אני לא ביהדותי, ואני נפרד מהשם יתברך, אז איזה הנאה יש לו איזה הנאה יש לו מהעבירה. אז הוא אמר לו, רב שמואל מונקס אמר לאדמור הזקן, אם אתה לא רבי אמיתי, תלך לבית סוהר ומגיע לך, כי אתה הוצאת את הגשמק, את התענוג מהעבירה מיהודים. אתם מבינים מה זה ספר התניה? כי מי שלומד תניה, אז הוא לא יכול לעשות עבירה בתענוג. מי שלא לומד יכול להתענג על העבירה, שם יצילנו, כן? אתם מבינים מה זה התניה? אז לכן מה אמרנו בהתחלה? מי שהוא בעל תשובה זה מי ששומר תורה ומצוות. הבעל שלה זה מישהו שגדל ב... משפחה חרדית או דתית, ולא לימדו אותו נכון, או שצעקו עליו, או
המאיסו עליו את התורה על ידי חינוך לא נכון, ויש המון כאלה, אז הוא נהיה בעל שאלה. אבל אם היית לומד את התניה, לא היית בעל שאלה, כי כל השאלות שבעבודת השם יש עליהן תשובות בתניה. אז מה להמליץ לבעלי שאלה? תלמדו תניה, אז יהיה לכם תשובות, ואז תהיה בעל תשובה. הבנו או לא הבנו? שני דברים שבן אדם יכול ליפול מהם מהתורה. שני דברים שאדם יכול ליפול מהם מהתורה. אחד זה מאכלות אסורות, שתיים זה זרע לבטלה אצל גברים. למרות שגם אצל נשים יש עניין כזה, אני לא נכנס לזה. שני דברים יכולים להפיל את הבן אדם מהתורה. מאכלות אסורות שמטמטמות את המוח והלב, אבל החסידות מנקה את טמטום המוח והלב, וזרע לבטלה. וגם את זה, וגם את זה החסידות מנקה. כן, מה רצית לספר בת שבע? לא, צריך לכתוב, תכתבי ואחרי זה אנחנו ניתן לך את הזמן ולחברים לקרוא את זה. כבר הסברנו את הנושא הזה למה המיקרופונים סגורים וזה לא ישתנה. אם הבעל התניא, האדמו"ר הזקן אמר שעל כל שאלה בעבודת השם יש תשובה בספר התניא, כל שאלה. עולה לך איזה שאלה בעבודת השם יש תשובה בתניא, רק צריך ללמוד את התניא כדי לדעת את כל התשובות. אז אם מישהו לא למד תניא מעולם, יש לו מלא שאלות. תלמד תניא. אני רק אסיים עם התשובה, ואז אנחנו קוראים את מה שכתבת. ואז תלמד תניא, ואז מבעל שאלה תהפך לבעל תשובה, כי יש לך תשובות של התניא, ואז תוכל להיות בעל תשובה להיות בעל תשובה כפשוטו, לשמור תורה ומצוות. הבנת רונית? אנחנו ממשיכים להמשך הסיפור, בת שבע. טוב, נקריא מה שהרבי כותב. טוב, אז הרבי כותב, בצד ימין או בצד שמאל? צד ימין או צד שמאל? טוב, היא רוצה להראות לנו את איגרת הקודש הזאת של הרבי. טוב, אז בואו נקרא את זה. רק שנייה.
ומשום מה... מה קרה טוב. אוקיי, בואו נשתף אתכם במה שבת שבע רצתה להראות לנו, הנה. הנני מסגיר, כ"ח מר חשוון, תשט"ו ברוקלין, רב החסיד וכולן, עושה ונותן עוסק בצרכי ציבון, מערין שחייה כהן. הנני מסגיר בזה העתק מכתבי לאחד שביכולתו לפרסמו או גם לקרותו על אספת צירי אגודת חב"ד. ויהי רצון מהשם בה שאזכה ואצליח שהדברים יפעלו פעולתם. באמת, הרי אין נפקא מינה ממי באים הדברים. כידוע מאמר חכם קבל את האמת ממי שאמרו. ובנוגע לפועל ממש אודות עבודתו, הנה על כל פנים הנעל מובן וההכרח הגמור, לא רק להחזקת צעירי אגודת חב"ד, אלא להרחבתה, ובמילא כל מי שבידו לעשות בזה, מה שמוכח שיעשה ככל שיכולתו. כיוון שעד עתה הייתה עבודתו במסגרת צעירי, זה מה שאת רצית להגיד לנו? בדף הראשון? בדף הראשון למעלה או למטה? למעלה. ולאו דווקא ענייני ישיבה היינו שם ילמדו כל השערים ותעוררו בהם דבר עניינים של עירת שמיים. תעשו שם לעתים הדרושים לדון על דרך עסקי ציבור הקשורים בעירת שמיים שונים וכו' וכו'. בוודאי ובפשיטות שיחו בבניין זה התוועדות של אנש ואפילו של אלו של לעת עתה. אינם בתוככי הדת הנש בימי סגולה דחודש כיסלב, שזה בו אנחנו נמצאים, י' וי' ת' כיסלב חודש הגאולה, ודאי יהיה בהצלחה. טוב, אז יפה. מה שכותב אודות ביתו רבקה תחיה באיזה אופן תשפיע על חברותיה, הנה בטח כמחונכת מבית חסידותי, יש לה ידיעות כאלו שניים דולות לחלק מחברותיה, כן, בטח ישנן ידות שהן צעירות מנה ובמנה יש מקום להשפעתה. עליהן גם בענייני היהדות בכלל ובהתבוננות המתאימה, אקווה שיורה אותה עניינים והדרכים בזה, השם יתברך הצליחו בברכה הצורות טובות בכל ענן. טוב, יפה. אז באמת מתאים להתוועדות בבני ברק. אוקיי, אנחנו ממשיכים. אומר לנו האדמו"ר הזקן, אנחנו רק למדנו מילה אחת בתניא, תניא. אומר לנו האדמו"ר הזקן, משביעין אותו תהיה צדיק ואל תהיה רשע. מה זה המשביעים אותו? את מי משביעים? את הנשמה לפני שהיא יורדת לעולם הזה. הנשמה לפני שהיא יורדת לעולם הזה. לוקחים את הנשמה. ומראים לה את כל המדורים בגן עדן. אחרי זה לוקחים את הנשמה ומראים לה את כל המדורים בגיהנום. אז בחלק שהיא מראים לה את הגן עדן, משביעים אותו תהיה צדיק, את הנשמה. משביעים את הנשמה לפני שהיא יורדת לעולם הזה, כך כתוב בזוהר הקדוש,
כשלוקחים אותו לגן עדן, משביעים אותו, תהי צדיק. אחרי זה, כשלוקחים אותו לגיהנום, אז משביעים אותו, ואל תהי רשע. ופה רציתי לספר לכם עוד סיפור, בשביל שתבינו מה שסיפרתי קודם, שילד בכיתה ג' כשחשב על הגיהנום עשה את העבירה, וכשחשב על מה שכתוב בתניא שמי שעושה עבירה הוא נפרד מהקדוש ברוך הוא והוא לא ביהדותו, הוא לא עשה את העבירה. אז הסיפור הזה הוא פשוט. היה קבוצה של מקובלים בחוץ לארץ שהחליטו לעלות לארץ ישראל, מכרו את כל הרכוש שלהם וכל הזה, את הבתים שלהם, את הכל, צררו את הכל בכסף ועלו לארץ ישראל. עכשיו בזמנם היו עוניות רעועות כאלה, היו בים, ואז הגיעה ספירנה של פיראטים, שודדי ים, ותפסו את האונייה של הסקנים, אין להם שום סיכוי נגדם. התחילו לקחת להם את הכסף והכל, ואז ראש השודדים ניגש לראש המקובלים, ותנו את הכסף וזה, והוא מתחיל לדבר אותו, הוא רואה שהוא יהודי. שאר הפיראטים היו גויים, אבל הראש שלהם היה יהודי. ואז הוא התחיל לדבר איתו, והוא אמר שהוא היה יתום, ואף אחד לא התייחס אליו וזה, ואז הוא התחבר עם הגויים, והתחיל להיות זה, והיות ליהודי יש ראש, אז עשו אותו הראש שלהם, ואז הוא נהיה הראש של הליסטים ביבשה, ואחרי זה ראש של הליסטים בים. ואז המקובל הגדול אמר לו, בוא, אני רוצה להראות לך משהו. לקח מטפחת אדומה, שם לו על העיניים, סגר לו את העיניים, ואז הוא התחיל, אז הוא התחיל לצרוח, ואחרי זה הוריד לו את המטפחת, נתן פקודה לכל הפיראטים, תחזירו מהר להם את כל מה שלקחתם להם, את הכסף, את כל מה שלקחתם, הכל להחזיר להם, החזירו להם את הכל, ואז הוא אמר להם, תלכו לאונייה שלכם, תיסעו, אני נוסע איתם. והוא נסע איתם, וישב בישיבה, ולמד יומם ולילה, עד שנהיה בעל תשובה קדוש. וכל הזמן שאלו אותו, היית פיראט, היית פרא אדם, יד כל בו, ידו בכל ויד כל בו. מה ראית שהוא שם לך את המטפחת האדומה על העיניים? והוא לא אמר, לא סיפר כלום. כשהגיע איתו ללכת מהעולם, להסתלק מהעולם, הוא אמר לחבר'ה קדיש, עכשיו אני אספר לכם מה ראיתי. המקובל שם לו את המשפחת האדומה על העיניים, והוא הראה לו את הגיהנום. פשוט הראה לו את הגיהנום. ואז שרואים את הגיהנום, לא קוראים באיזה ספר. אתם יודעים שהסבא משפולה אמר, לקדוש ברוך הוא ככה, ריבונו של עולם, מה אתה רוצה מהעם שלך? את היצר הרע, אתה שמת בתוך הלב של היהודי. ואת הגיהנום, אתה שמת בספר ראשית חוכמה, שם מתואר בספר ראשית חוכמה, מתואר כל מיני דברים. אז הוא אמר, הסבא משפולי אמר לקדוש ברוך הוא, היית עושה הפוך. את היצר הרע היית שם בספר ראשית חוכמה, ואת הגיהנום שם מול העיניים, ובוא נראה מי היה חוטא. הבנו את הנקודה. כן. אז לפני שהיהודי יורד לעולם הזה, לוקחים את הנשמה שלו, ומראים לה את הגן עדן, את יודעת מה שכתב פה, צריך לשים לבעלים מטפחת אדומה. אבל מה למדנו? למדנו שמה יש לנו נפש בהמית. ומה עושים בספרד לשור? המתדור, מה הוא עושה לשור? נכון, ענת צודקת. שמירה לו את הגיהנום, התעלם, נגמרה לו הבחירה.
כשראים את הגנום נגמרת הבחירה. אז מה עושה המתדור לשור, מנפלף לו אימה? עם בד אדום הוא מנפנף לו והשור מתעצבן מזה והולך לנגח את זה. אז את רוצה לשים לבעל, את רוצה לשים לבעל שלא למד חסידות, שזה נפש הבהמית, את רוצה לשים לו מטפחת אדומה, אז זה, הוא יהיה שור שנגח אז, הוא יהיה שור שנגח את הפרה. לא צריכים לשים לו מטפחת אדומה, צריכים לשים לו חסידות. זה, אנחנו נגיע, נדבר מזה בעריכות, אני לא מתעלם מהשאלה הזאת, אנחנו נדבר מזה בעריכות. מה שאני אמרתי, אני רק הקראתי את מה שענת כתבה, היא כתבה ככה, נקריא לכם את זה. היא אמרה ככה, שאותו פירט, אותו שודד ים, שהמקובל הראה לו את הגיהנום, אז באותו רגע, נלקחה ממנו, נעלמה לו הבחירה, כי אי אפשר להתכחש למה שרואים. הבנו? כן, אז כשלוקחים את הנשמה לפני שהיא יורדת לעולם, מרים לה את הגן עדן, משביעים אותו, תהיה צדיק. אחרי זה לוקחים אותו לגיהנום, מרים לו את כל, ואומרים לו, ואל תהיה רשע. תראה. עכשיו נכנסת פה השאלה הראשונה. ואפילו כל העולם כולו אומר לך צדיק אתה, אינך כרשע. אין פה הסבר עדיין. זה יהיה בהמשך ההסבר, אבל על רגל אחת. אפילו כל העולם אומרים לך, אתה צדיק, איזה צדיק אתה, איזה צדיק אתה. אז מה הוא צריך, מה אמרנו שהבעל שם טוב הקדוש אומר שאם מעללים אותו, מה קורה באותו רגע? פותחים לך את הספרים למעלה. אז אם פותחים לך את הספרים למעלה, אתה עלול, אם כולם אומרים לך, צדיק אתה, צדיק אתה, צדיק אתה, אתה עלול להיכנס לגאווה. אז מה אתה צריך לחשוב באותו רגע? לערער תשובה. ככה אומר הבעל שם טוב הקדוש. אם מעללים אותך, וואי, איזה צדיק אתה, כל הכבוד, איזה מצוות גדולות אתה עושה, מה אתה צריך לעשות באותו רגע? מה לעשות באותו רגע? בעל שם טוב הקדש, מה אומר? לערער תשובה. לערער תשובה. זה מה שצריך לעשות באותו רגע. ואפילו כל העולם כולו אומרים לך, צדיק אתה, יהיה בעיניך כרשע. אז אומר פה האדמו"ר הזקן, מה זה יהיה בעיניך כרשע? אבל כתוב במסכת אבות שלא יהיה ברשע, לא יהיה רשע בעיניו אפילו שעה אחת. צריך להבין, דעת נן, במסכת אבות פרק ב', ואל תהיה רשע בפני עצמך. אז למה אל תהיה רשע בפני עצמך? גם אם יהיה בעיניו כרשע, יראה לבבו ויהיה עצב, לא יוכל לעבוד השם בשמחה, כתוב לבב. זאת אומרת, אם הוא יחזיק מעצמו רשע, מי עושה לנו את זה? מי עושה לנו את זה שאומר לנו, אתה רשע, אין לך תקנה? מי עושה לנו את זה? נפש הבהמית, היצר הרע אומר לנו, למה הוא עושה לנו את זה? כדי להכניס אותנו לאן? לאן להכניס אותנו? תחיל בדלת. לאן להכניס אותנו? לאיזה מצב רוח? להפיל אותנו, לאיזה מצב רוח? עם דלת זה מתחיל. לדיכאון, נכון, לדיכאון, כי מה הוא אומר לו? הוא אומר לו, אתה רשע, אין לך תקנה, אתה רשע, אין לך תקנה, אם אדם חושב ככה, אז הוא נופל וזהו, הוא עושה המון עבירות, אבל מה, להוריד אותנו, אבל מה,
מה רבי נחמן ברסלב אמר לנו? אם אתה מאמין שיכולים לקלקל, תאמין, מה? אם אתה מאמין שיכולים לקלקל, תאמין שיכולים לתקן. אז היצר אומר לך, אין לך תקנה. שקרן. שקרן. הוא אומר, אין לך תקנה, אתה עבוד, אתה עבוד. שקרן. אז לא שומעים לו. אפשר לתקן הכל. הנה, למדנו עכשיו בתניה, בסוף התניה, שסיימנו את התניה, שכל השומר שבת כלחתה, מוכנים לו על כל עוונותיו. נו, אז תלמדו הלכות שבת, תשמרו שבת כמו שצריך, וגם לא דברו דברים של חול בשבת, והנה תיקנת. אז יש תקנה, אז אתה לא רשע. עולה יצר הרע, רוצה להפיל אותך לדיכאון, כי דיכאון זה הדרך, זה גאווה. תראו, יש כוח מאוד חזק בכוחות הנפש של הבן אדם, שהוא רוצה שהסביבה יחשבו שהוא, מה הוא? אם אני אומר לכם טעות, אז אמרתי לכם גם את התשובה. צדיק. כל הכבוד. יש בכוחות הנפש של הבן אדם, איזה נפש שלו, קיטו באמית, באמת. יש בכוחות הנפש של הבן אדם כוח שהבן אדם רוצה שהסביבה יחשבו אותו לצדיק. כן או לא? מה רבי יוחנן אמר לתלמידיו לפני, זה גאווה, נכון? מה רבי יוחנן אמר לתלמידיו לפני שהוא הסתלק מן העולם? אמרו לו, ברכנו רבנו. מה הוא אמר להם? הלוואי שיהיה מורה שמיים עליכם כמורה אדם. זאת אומרת שאנחנו לא כל כך פחדים מהעין רואה ואוזן שומעת וכל מעשה נכתבים, בספר נכתבים, אבל אם מישהו רואה אותנו, אז אנחנו לא כל כך רוצים לעשות עבירה, נכון? אז הוא אמר להם, הלוואי שיהיה מורה שמיים עליכם כמורה אדם. שיהיה לנו עירת שמיים, כמו שיש לנו עירה מבני אדם שלא יחשבו, שאנחנו צדיקים. כן. בזה פותח השולחן ערוך, אל יבוש מפני המנהיגים. אז הוא אומר לנו, ואל תהי רשע בפני עצמך. למה? כי אם יהיה רשע, יחזיק, אני רשע, אין לי תקנה, יחזיק בעצמו רשע, ירה לבבו, ויהיה עצב, מה אמרנו, דיכאון, ולא יוכל לעבוד השם בשמחה, ובטוב לבב, ואם לא יראה לבבו כלל מזה, יכול לבוא על ידי קלות חס שלו. אז אם הוא יגיד, טוב, המשנה אומרת שאני לא יהיה רשע בעיני עצמי, אז הוא יכול לבוא לקלות, בדיוק להפך הוא יכול לבוא. לא, המשנה אמרה שאני לא יראה את עצמי כרשע. אז אני, אם ככה, אני לא מתרגש מהעבירות שאני עושה, אוי ואבוי. אז כבר בינתיים, כן, נכון, צריכים להיות בקו האמצע. אז כבר בינתיים יש פה שלוש שאלות, ועדיין אין תשובות. נתת לכם טיפה רק לטעום את התשובות, אבל התשובות זה כל ספר התניה. אך העניין, כי הנה מצינו בגמרא חמש חלוקות, צדיק וטוב לו, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, רשע ורע לו ובינוני. אז איך העם, האנשים הפשוטים, דרך כלל נקראים עמי הארץ, איך העם קורא לעצמו צדיק ורע לו? למה? כי אין לי וילה ואין לי וולבו כמו לשכן שלי. ואיך הוא קורא לשכן שלו? חס ושלום כמובן. איך הוא קורא לשכן שלו?
חשב וטוב לו. למה? למה הוא קורא לו חשב וטוב לו? יש לו וילה, זהו, הדשא של השחון ירוק יותר. יש לו וילה ויש לו וולבו. אז אני צדיק וטוב לי, ורע לי, כי אין לי וילה ווולבו. אז, אבל אני מחזיק מעצמי צדיק. מה אמרנו שכל אחד מחזיק מעצמו צדיק? אז אין לי וילה ווולבו. ואיך הוא שהוא רשע? איך טוב לו? כמה פעמים שאלו אותי את השאלה הזאת. איך זה שאנחנו ככה, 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 ואין לנו, ותראה מה איזה, על עצמנו אנחנו רואים את המצוות שאנחנו עושים, נכון, על עצמנו אנחנו רואים את המצוות שאנחנו עושים, והוא עושה את העבירות, ואיך זה, ויש לו וילה ווולבו. כמה פעמים עלתה לכם השאלה הזאת בראש, לאו דווקא בציור הזה. כן, זה כבר, ליד כבר עונת התשובה של התניה קדיש, אבל בכוונה אני מחדד את העניינים. אז בוא נראה, אם אדם עובד, לא משנה איפה הוא עובד, אפילו עובד בבנק, פקיד, אז הוא יכול להגיע לבוגטי, בוגטי זה מכונית שעולה $3 מיליון. לא. אבל אם זה איזה סוחר סמים גדול בארצות הברית, הוא יכול להגיע לבוגטי? כן. הנה, תפסו ישראלית לפני שנתיים, תפסו ישראלית בפירו, שתי ישראליות, אחת לא הייתה שייכת לזה, אבל ישבה במעצר בית ובמעצר שנתיים, שחררו אותה, הודיה, וזאת שהובילה את, הסמים, בכמה שווה הסמים שהיא הבריחה? כמה שווה הסמים שהבריחה בפעם אחת? נו מספר. כן, כמה? כמה מיליונים? נו מספר. סתם זרקו מספר. תעלו, תעלו. עוד, עוד. עוד, עוד. כמעט. $170 מיליון. פעם אחת של הברכה. $170 מיליון. עכשיו אני מבין למה הגמלים שלהם הולכים ככה כמו שיקורים. קיבלה הרבה שנים בבית סוהר, הרבה שנים. זה יכול להיות 20-30 שנה בבית סוהר, בחורה ישראלית צעירה. צעירונת. בפירו, כן. אני סיפרתי לכם. נסענו לעשות בריתות באקוודור. אני וחבר שלי אלון רזלה, הרב אלון רזלה. נסענו לאקוודור. ועשינו ברית שם בכלא למישהו שהוא נתפס על סמים. והייתה איתו בחורה בת 18 או 19. בחורה בת 19. איך הם מבריחים את הסמים? מה הם עושים? איך הם עוברים את הגבול? הרי הם ישימו את זה במזוודה, יתפסו אותם. איך הם מעבירים את הסמים? לוקחים בלון בגוף, נכון. אבל מה שאני, יפה, מה שאני מספר לכם עכשיו לא לעשות את זה. מה שאני מגלה לכם עכשיו לא לעשות את זה. תנו לי התחייבות, תנו לי התחייבות בכתב שאתם לא עושים את זה. מה עושים? לוקחים בלון של ילדים, בלון. מכניסים לתוכו את הסמים ובולעים את זה. עכשיו, זה שעשינו לו את הברית בבית סוהר, הוא מלוד או מרמלה לוד,
גם צעירצ'יק, יושב שנים. הבחורה בת 19 איתו גם הייתה מילוד רב ללא זכר, בת 19. והצליחו להעביר את הגבול, אבל מה קרה? פתאום התחילו לה כאבי בטן. למה התחילו לה כאבי בטן? למה התחילו לה כאבי בטן? הבלון התפוצץ. הבלון התפוצץ בבטן שלה. לקחו אותה לבית רפואה ושאלו אותה, מה אכלת, מה זה? אבל היא סיפרה או לא סיפרה? היא לא סיפרה. ומה קרה שהיא לא סיפרה? מה קרה שהיא לא סיפרה? היא מתה. היא מתה. בחורה בת 19 פה מלידינו, מרם להולוד פה. בחורה בת 19. עכשיו אני אגלה לכם סוד. שמה סיפרו לי את כל זה. ה-FBI והמשטרה המקומית של אקוודור, הם תופסים את הגדולים או הם תופסים את הדגי רקק? את הדגים הקטנים. ומי מלשין, מי מלשין למשטרה על על מי כאן, על הסוחרים, על אלה שבאים לקנות? מי מלשין? זה שמוכר. כדי לא לתפוס את הגדולים, כדי לא לתפוס את הגדולים, וכדי להראות שהמשטרה תופסת, וגם להראות ל-FBI וכל זה, שחלקם הם שותפים בדברים האלה, המשטרות האלה, אז הם, הסוחר סמים עצמו, רק יוצא ממנו הקטנצ'יק שקנה, זה שמעביר, ומי מצלצל למשטרה ומודיע להם מי יצא ממנו הרגע. ואז תופסים אותו במקום את הגדולים. הבנו איך שזה עובד. זאת אומרת, מי שהולך לקנות, מי שהולך לקנות סמים הוא טיפש מטופש. למה? כי זה כמעט 100% שתופסים אותך. זה כמעט 100% שתופסים אותך. אתה ראית את זה בטלוויזיה, אני ראיתי את זה במציאות, באקוודור, בבית סוהר, שאיפה הם יושבים. אתם יודעים כמה ישראלים יש שם? ואחד מהם שם הוא מולטי מיליונר, יש לו כל מיני בגרמניה בזה, ויושב על הברכה, יושב שנים, ונותנים הרבה שנים על הדברים האלה, ואיזה בית סוהר זה. היינו בתוך הבית סוהר. אתה מדבר עברית שם, בתוך הבית סוהר. עכשיו, כן, נכון. לא מספרים להם את האמת, לא מספרים להם את האמת. נכון? מי שמחר הוא זה שמסגיר. אז הבנו, בחורה בת 19, בשביל לעשות מתה. הבנו? כן. כן, נכון. אבל פה, אם אנחנו נלך לפי הפשוט, הוא עוד מעט ידבר מזה אדמו"ר הזקן, אם נלך לפי הפשוט, שצדיק זה מי שעושה הרבה מצוות, ומי שעושה קצת עבירות הוא צדיק, ומי שעושה הרבה עבירות וקצת מצוות, אז הוא רשע. כן, אז איך מסתדר צדיק וטוב לו עם זה? זה לא נכנס להגדרה. ואיך מסתדר פה צדיק ורע לו? לא נכנס להגדרה. ואיך צדיק ורשע וטוב לא נכנס להגדרה, לא נכנס להגדרה, ורשע ורע לא, לא נכנס להגדרה, ובינוני בכלל לא נכנס, בינוני כן נכנס להגדרה, למה? כי יש לו חצי מצוות וחצי עבירות, אבל זה רק לעניין של שכר בעונש. אז אנחנו נלמד בתניה,
אני כבר מגלה לכם בקיצור את הפרקים הבאים, שצדיק וטוב לו זה צדיק שאין לו רק, כמו דוד המלך, הוא יכתוב את זה עוד מעט. צדיק שהרג את היצר הרע שלו בתעניות, זה צדיק וטוב לו, שיש לו רק טוב, אין לו רע. אין לו יצר רע, הורג אותו. ויש צדיק יותר גדול מזה, זה אברהם אבינו, שלקח את היצר הרע והפך אותו ליצר טוב. זה 2-0. לקח את היצר הרע, הפך אותו ליצר טוב, זה 2-0. דוד המלך בהמשך חייו נהפך מירקתי אותו בתעניות גם לצדיק וטוב לו עם 2. נכון, נכון, יפה, שם המושאל, יפה. עכשיו, מה זה צדיק ורע לו? אני כבר עונה לכם, למרות שזה פרק שלם בתניה ויותר. צדיק ורע לו זה צדיק, אבל יש בו רע, יש לו עדיין נפש בהמית. אז מה הוא שונה מהבינוני? אז צדיק ורע לו זה צדיק כזה גדול, יש לו עדיין יצר הרע, אבל הוא לא מרגיש אותו. הוא לא יודע שיש לו יצר הרע, מה שאין כן הבינוני. הבינוני כל הזמן יש לו מלחמה בין הנפש האלוקית לנפש הבהמית, שבוער בו הנפש הבהמית כמו תנור. ומה זה רשע ורע לו? זה מאוד פשוט רשע ורע לו. רשע ורע לו זה אחד שלא עושה שום מצווה, רק רע. זה רשע וטוב לו. רשע וטוב לו זה אנחנו לפעמים נעים על הציר הזה שבין בינוני לצדיק ורע לו. למה? על הציר הזה אנחנו נעים. למה? אפילו עשית מיליון מצוות ורק עבירה אחת. ברגע של העבירה, איך אתה נקרא? נכון. ברגע שמישהו, יש לו מיליון מצוות, אבל הוא עשה רק עבירה אחת. עכשיו הוא רק דיבר לא לשון הרע, אבק לשון הרע. רשע ומה? רשע ו... לא, לא. לא. רשע וטוב לו. רשע וטוב לו, כי יש לו מלא טוב, ויש בו... כן, זה הבינוני. אז הרשע ורע לו זה מישהו שיש לו מיליון מצוות, ורק עכשיו הוא עושה איזו עבירה אחת, אז הוא רשע וטוב לו, כי יש לו מלא טוב. אבל עכשיו, בשנייה הזאת, עד שהוא עושה תשובה, הוא רשע וטוב לו. אז אם ככה, מה זה בינוני? אז בינוני זה כל הספר. בינוני, יש ככה, בדורות שלנו הצדיקים נולדו, יש צדיקים שנולדו צדיקים, ויש כאלה שהגיעו להיות צדיקים. למשל הרב גינזבורג, כן? אז, כן, אז הבינוני זה מישהו, הבינוני זה מישהו שלא חטא, לא חוטא ולא יחטא, זה פרק י"ב בתניה, זאת אומרת אנחנו רק פרק א', בהתחלה של פרק א'. כשנגיע לפרק י"ב תבינו מה זה בינוני, אבל אני לא אשאיר אתכם בלי טיפונת הבנה, עד שנגיע לפרק י"ב. לא חטא, לא חוטא ולא יחטא, לא בעבר, לא בהווה ולא בעתיד, זה הבינוני עכשיו, ולא פסיק פומה מגירסה. אז איך זה? אז נסביר את זה בפרק י"ב, אבל הרבי אומר, בשיעורים בספר התניא, אז הרבי אומר שמה הכוונה בזה שברגע זה הוא במצב נפשי של בינוני, דוגמה. רגע, אל תלכי לכיוון הזה, כי זה לא התשובה. תקשיבו טוב. הרבי אומר ככה, תקשיבו טוב, עזבו רגע שאלות נוספות, תקשיבו טוב עכשיו, כי אחרת יהיו מבולבלים. עכשיו זה זמן להקשיב. לדוגמה. תקשיבו. לדוגמה. ניקח את עצמי. היום ברוך השם, אם אתה תיתן לי טריליון דולר, אתם יודעים מה זה טריליון דולר? טריליון זה מיליון פעמים מיליון, שים לי על השולחן, טריליון דולר, ותגיד לי אתה מקבל את זה, אבל בתנאי שמה? שתחבט, יפה יפה את כל הכבוד, שאתה תחבא את האור בשבת, אני אחבא או לא אחבא? אני לא אחבא,
אבל יש אנשים, פעם הסברתי את זה בשיעור, אז מישהו אמר לי, אפילו לא תמורת טריליון, תן לי רק מיליון ואני אחזה. אז בעניין הזה של לחבות אור בשבת, אם הגעת לזה, אפילו טריליון דולר או כל הכסף של העולם, יגידו לכל העולם, תעברו לירח, וכל העולם שלך, כל היחדות, כל האוניות, כל המטיסים, הכל שלך, אבל בתנאי שמה? שאתה מכבד את האור בשבת. אז אם אתה לא לוקח, אז אתה הגעת לדרגה של בינוני, במה? הגעת לדרגה של בינוני, בלכבות את האור בשבת, בזה אתה בינוני. ואז אומר הרבה שברגע זה, שאתה מגיע לניסיון לכבות את האור בשבת או לא, אז אתה לא שייך אצלך במצב הנפשי, לא בעבר, לא בהווה ולא בעתיד. הבנו? לא שפעם לא הדלקת וחיבית את האור בשבת, עכשיו זה לא שייך אצלך. הבנו או לא? אבל אז מה העבודה של הבינוני? מה העבודה של הבינוני? להגיע לזה, כמו לא להכבות ולהדליק את האור בשבת, אפילו תמורת טריליון דולר, בכל הדברים, בלשון הרע, ובלשמוע לשון הרע, ובלהסתכל בדברים שאנחנו נהנים להסתכל עליהם, הבינוני לא מסתכל. כי השם אמר לא, אז זה לא. כמו שהשם מטבח אמר לא להדליק נר של אור שבשבת, אז השם אמר, לא תטורו. זה כבר לעניין של תשובה, אבל זה עניין אחר. גם שייך, אבל אני רוצה, אז מה זה בינוני? בינוני זה המצב הנפשי שלו עכשיו, מול הניסיון העכשווי. אם הניסיון העכשווי זה להדליק את האור בשבת, והוא לא ידליק אפילו תמורת טריליון דולר, הוא בינוני בזה. ואם עכשיו יש איזה מילה עסיסית להגיד על מישהו אחר שזה לשון הרע, הוא לא יגיד. אז הוא בינוני בזה, ולא רק עכשיו. אם המצב הנפשי שלו עכשיו לא מאפשר לו לדבר לשון הרע, לא לשון הרע, אבק לשון הרע, אז הוא בינוני בזה. אז מה העבודה של, למה זה ספר של בינוני? מה כתוב פה לפני התניה? ליקודי אמרים, ספר של בינונים. זה העבודה שלנו, להגיע למצב שלא משנה מה המבחן בעבודת השם, אתה לא עובר על הרצון של השם, למרות שהנפש הבהמית בוערת בו כמו, מה הלשון של התניה? בבינוני מה בוערת הנפש הבהמית כמו? נו מה המילה? בוערת כמו תנור. זה צריך להגיע, מה שכתבת עכשיו זה צריך להגיע אליו. כן, נכון, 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 נכון. טוב, היות והזמן הגיע, אז אנחנו נעצור פה. אז לפחות ככה טעימה, כן, הוא שרף אותו, אדמו"ר הזקן. אבל יש לנו ספרים של צדיקים, איזה ספר של צדיקים יש לנו? איזה ספר? נועם, כן, זה סיפורים של צדיקים, נכון, צדקת, אבל, כן, נכון. אבל נועם אלימלך זה ספר של צדיקים. אם צדיק רוצה לדעת איך לעבוד, הוא צריך ללמוד נועם אלימלך. נועם אלימלך זה ספר של צדיקים. טוב, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו משיח צדקנו ויגלנו בגאולה השלמה והאמיתית, תכף ומיד, ממש עכשיו, ותעלו מעלה מעלה בגשמיות וברוכניות. לגבי אתמול, כתבתי לכם, לא כולם אולי הבינו, כמה פעמים הופיע ממש בשיעור שלמדנו אתמול? כתבתי לכם בקבוצה כמה זה מופיע. כוח פעמים, יחי פעמים. וממש זה הראשי תיבות של הרבה. ממש זה הראשי תיבות של הרבה.
אז שאלתי את הרב גינסבורג, האם זה, האם האדמור האמצעי רומז על ה... האם האדמור האמצעי רומז על הרבה? אז הרב גינסבורג אמר לי שהכל בהשגחה פרטית, וצדיק בדרגה של האדמור האמצעי, רבה, שהוא נותן שיעורים ברוח הקודש, אז זה הכל בהשגחה פרטית. אז לפי עניות דעתי הכי קטנה, זה בוודאי שהאדמור האמצעי רמז על הרבה, כי 28 פעמים. זה ממש בולט ש... כל, כמעט כל משפט שני נכנס שם המילה ממש. אז יש את זה 28 פעמים. מעניין, מעניין מאוד. בי רצון, כן, כן. כן, נכון. נכון, ודאי, ברור. יד יד זה פעמיים חבד, וגם דוד, פעמיים דוד. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכנו כל אחד ואחד מאיתנו לזכות בפועל ממש לגאולה השלמה והאמיתית, וקדוש ברוך הוא ימלא משאלות לבכם לטובה ולברכה בטוב הנראה והנגלה, רפואה שלמה לרחל. הכתוב היה שם שנייה. לרחל שרה, רפואה שלמה לרחל שרה, בעזרת השם. הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות לבכם לטובה ולברכה בטוב הנראה והנגלה, אך טוב החסד כל ימי חייכם. לילה טוב, כל הברכות פגות, בעזרת השם. כל טוב, סלם.